ריימון ברוכס דף איטס ומדבייס דארשת שירה פינוי. סיגישטלן די משנה אז אוים דין בשירה איז די פנימים זנם פוטר דחיצוינים חיובים. טוני רבונו, גלרנטי לה ברייסי, שירה ורויה פנימו איז פטירו. אפילה די שירה ווסי זי די אינה וייניקס די שירה איז אוכת פוטר. ושאינו ירויה פנימו איז דם מוציחה יבס. רבי דה אימר, רבי דה זוגט, אבוי מחמסו אייבל, דיו זה קימן צילב דם אייבל, צילב דם מס, איז פטירי. מחמס עצמון, צילב זיך, זה ויל סתם, זין דימו אוי רובוס תיצחדו, איז דרמוץ איז חיובים. ידעו דה המחלוי כז ראשוי נמצא רבי דה קימת מייקל זין, ציר קימת מחמר זין. זוג דה אייל יגמר אומה רבי דה אומה רב. המויצה קיליים בביגדוי, איינר טרפט, קיליים מזין בגד, איסר דוי רייסה, פושטון אפילה בשיק. מה איתם? אין חוכמו ואין עיצו, אין חוכמו ואין תבינו ואין עיצו לנגד השם. כל מוקוים שיש חיל להשם, אבי סידוך חיל להשם יוסמאית הסיקים צאה ואירה, ודוסיס חיל להשם, אין חוילקים קובויד לורב, אפילה פהרב גיפל אוך נשקים קובויד, ומילא ברגע וסידוד האיסר פינקיליים, דבוס אולסטין אפילה בשיק. פיידי אמורי מייסווי, לפי הקשי, קוברי אסמייס וחוזרי, עמוד בגרום דמס, עם מצרי יקימן, עם מגי צרי גי, ולפניהם שתי דרוכים, זום פזיך צווי ואין, אחס תאוירו ואחס תמיירו, בו בתאוירו, אוי דראו ואין גייט בדי וקפיני תאוירו, בו אין אימוי בתאוירו, איז אלה מנשן גי מיטאים, בדי וקפיני תאוירו על צמחה בצזיין, אוי בו בתימו, איז בוין אוכת אימוי בתימו, אין אפילה קויאנים, כנן אוכת גיא מיטאים, מדיווי גבוסיסטומה, משם כבוידוי, אין לכוי ידור זהר שוור, עמאי, פבוס, לאים אין חוכמו ואין תבינו לנגד השם. אמפר דגימורי תירגמו רב אבא בביס הפרס דרבונון, מירת נשפילה דוי רייסה, מירת פילה ביס הפרס ודגנצר איסר איז דרבונון, ווסילוס הביס הפרס, עשו דם ווסמות נחש גיבור דורט נעקייבר, אינסידו החשש הסגיבלים אביס לעצומויס ווסעוד דם שיר פין סוירו, ומיום זין הדדין איז עמיקם מנפח זין, ובמיליז עשים הדגנצ דין איז נור הדין דרבונו. ומיום זין דו אומה רבי דו אומה שמיל, מנפח אודום אמנש כם בלוזן, בייס הפרס ואילך מרדו פינג אמנש וסגאית צימא קריבזי לקורם פייסח וזכי אבדורט ניז אז אמנש גאית מכניש כי קורם פייסח ידוע הכי אבקורס אין אויב סישטרתם דורטן דר בייס הפרס וזה גנצר בייס הפרס איזדר אבונו כנם מנפח זין אין גאי ומה רבי דה ומה בר אשי משמי דרב עוד רבי דה בר אשי גזוקת אינו מפירב בייס הפרס שנידש הביס הפרס ווססך מנשום גיטרות נובדים ווסדמולס אוביך נשכיח שש אסידור דו העצם כסוירו איסדמולס זוגיך אסיסטויר הקופונים זה ספינאים אז אויבס הביס הפרס אידר דגנצר איסר נור דרבונן אידור זוג מרנישט אין עיצו ואין חוכמו ואין תבינו לנגד השם זו נימרו תושמה דו אומה רב לוזו בר צודיק רב לוזו בר צודיק יגיבן הכהן הנה עוד הצייט מדלגים ואינים יום גשפרינגן, על גבי ארוינוי של מייסים, איבר כבורים פי מייסים, ליקרס מלכי ישראל, כדי ציזוי חזיין ציזיין, מקבל זיין מלכי ישראל. אינדי גמור הזוג, ולא ליקרס מלכי ישראל בלבד עומרי, אלא אפילו ליקרס מלכי, אימו ישראל לא מאוחת, פרוס, אפילו מלכי אימו ישראל לא, שאם איסקה, או איבר זוי חזיין, לא עושיד לובוי, איז יבחין ותרזיין, אחי להקציבי שבי מלכי ישראל המלכי אימו ישראלום דקובד וזה מלכי ישראל הם בקימן מרר איזה קופונים מדוח שוור והיא הזוי אופן מדלי גיבין אדו גיבין הכהן רב לזו והצדויק איבר כבורים אז אנחנו מטעם אלמס הכהן טור דוחניש עמאי לימי אין חוכמו ואין תבינו ואין עיצו לנגד השם הם פרדים ורק כדרובה דאו מהרובה דבר תוירה דלוכם למוישה מסיני זוקט,
אז אויל, כל שיש בו יחול על טפח, אוי מחובה גיצלת. וזדורת נידוע מס, איסידורת נו איברי מהחול על טפח, איסחויצץ בפני עתימה. ושאין בו יחול על טפח, אין אוי חויצץ בפני עתימה. אם ורוב הרוי נויס, אידוך יש בהם חול על טפח, איז וגוזרי על שיש בהם, משום שאין בהם. אם חכום עם אום גויזר גבין, עובדי אבוס מאום, צילב די אבוס אום נשקי חלל טפח. אם ישים כבויד מלוכים, לא יגוזרי ברבונון. אלץ כבויד מלוכים, או בניש גויזר גבין. זו נימור את תושבה, פובר נימור אפרי גבילה צווי דפלץ. גודל כבויד הבריאויס שדויכה, לא יססה שבתוירה. שתוידו כלו, אז כבויד הבריאויס ישתר כמובן לא יססה. והמי, לימה אין חוכמו ואין תבינו ואין עיצו לנגד השם. תרגמו רבי בר שבו, רבי בר שבו כמי דרף כהנה, מירדו בלאו דלו איסוסיר. מירדו פינם לאו פינלו איסוסיר, מן הדרך יום מנסמוי וסרחו מום גיזוקת. עובדים לאו איסקבוי לבריאו איסדויכה. אחיך לא, בגילה חטופים, לאו דלו איסוסיר, דו איראיסי. זדרוקת דו איראיסי, לא איסוסיר. אומר רב כהנה, רב כהנה זכו גריף, גברי רבי אומר מילסי, אחוש ומנש, עוד גיזוקת הזך, לא יסכיח עלי, זאת אומרת נשלח רופא. פבוס, ועל כל מילה דרבונון, אסמכיני עליו דלו איסוסיר. על זך ורבונון, או בנסוי מרגבין, או פלאפי לא איסוסיר. אם שם כבוי דויפינם, כבוי דבריאויס, איסדרדין איס שורי רבונון, אום רבונון מויכל גבין זייר כובד, לטויבס דם כבוי דבריאויס. זו נימור את תושמע, כאילו נפרק ולעצווי דפלץ. שטייט המצווה נטויר לגבי אשוב הסווידה, ויסלמתו מהם. דרשני חזל, סישטייט אוכל לא יסיחה לאיסלה, אין סישטייט ויסלמתו מהם, כי אם תרנזוק באומים שאתו מסלם, היא באומים שאין אתו מסלם מהם. וכיצד, ואין כמזך מסלם, זה פינה אשוב הסווידה. נמושל, אם אוי הוא כהן, אוי דומנצ'וסות גיטרוף דהווידה איזה כהן, ואי בבייס הקבורס, אין דהווי דגיפינצח עם בייס הקבורס. עודר אוי שאוי הוא זוקן, אז החוש ובמן שאתה מתחוכם, ואינו לפי כבוידו יצישלם, דמפק לפין דהווי דה. אוי שאוי סומלאכתוי, זין ארבט וסדרמנצ' וסדרמנצ' עוד גיטרופם, איזמרר משל חברו, תוסמיין, די ארבט וסדרמנצ' ארבט, איזמרר ורד פין דהווי דה וסוטרפט, איז עובדים קינדר פוסי איזוק לכוח נמר ויסלנטו. אז די דרי איפני איז ומפוטר אם מדף נשתוג עם דהוויידה. אין לכו ירידוך שוור המי לימה אין חוכמו ואין תבינו ואין עיצו לנגד השם. אפר די אימור ישנו אוסום דרסי ויסלנטו מהם יחודוך האקסטר לימיד עובדים ויסלנטו. פרי די אימור בליגום המיני זו מלר לפידה שוב הסווידה אוף קיליים וכדוימה. זו נימור איסירה, מימומוינה, לא ילפינן. ואלווין ישבי, איזמומוין, מר גרינגר. תושמה, פובר נגמור פעיף ולעצווי דפלץ. שטיית עם פוסיק, לגבי המס, על כל לב שיסמס לא יובוי. מיתור זכר שביטה מזיין, צימייסים. אישטייד אותן, אויז גרחם תרשימה, לאובי ולאימוי, סיבר דמנט אוכת ולאחויסוי, איזין ספרי, דרש מנשוין דיאלה ורטר ושטיית אובי ומתאימוי ווסקים זום ולאחוי סוי מה תעמיד לא אמר? הרי שאוי הוא אוי לך לשחוי תספיסחוי המנש גייט כדי צישכת נמקום פסח ולו מילס בנוי ושומה שמייס לא ימס עיני ונשיבו קרויבים יתברגו שצח מטעם הזיין ותנשכנן גיין אינתי נמקום פסח איז יוכוי ליאחזוי ואיתמו, וולטרי קלרט, אז אפשר דבר צריגה איתה כצימס, איזך מטעם איזי? אומרס, לא איתמו. יוכוי כשאים שאינו מטעם אלו הם, אז אוי וזך לשמטעם מפזי, איזכוך אינו מטעם אלה מסמיצווה? תלמיד לא אימא, עובדם קינדר פוסיק, ולאחוי סוי, דוסיז איינם פינישים וקרוי, ודוסי לאחוי סוי, כדי צידר שינן, לאחוי סוי אי אינו מטעם אלה, אבל מטעמי אינה בסמיצווה. אובה מסמיצווה, כן זך יו מטעמי זי, אינה דו זך מטעמי זי. פריידי אימור המי, לימה זו מזום,
אין חוכמו ואין תבינו ואין עיצו לנגד השם. אבל אם הוא רשנו אוסוב נכסי ולאחויסוי, יכול לך אקסטרה לימיד ולאחויסוי. פריידי גימורי וליגומו מיני פינדו אוף אלה פלצר אוף קילאי, זו דימורי שם ואל תעשה שני. ויראה שפריידי תאמרו באגן צריכס, פיל זקרום כחומים, מטר גיבין, עם מוטוי כגיבין, אדובו מן התוירה על סקבוי לבריאויס. אבל ונידוס, דוס אינו רזח וסיניש נקר ביודאין למצווה. אבל אוהביסי אריז אויקר ביודאין, דמוץ אופניש מטר גיבין. נמוש לעזוי ואינו מוסילוי ושקילאי, איזו דו בעצם אויקר ביודאי, דוס אופניש מטר גיבין. ביז דו איז דאפי טס ומד בייז.